היי, רפלקציה על יחידה 18, שהייתה גם מאוד אינטראקטיבית עם הקומיקס והתמונות, אבל גם מאוד סיזיפית וארוכה. אז בואו נתחיל. אוקיי, לגבי הקומיקס. הקומיקס, רציתי לשאול לגביו על הפועל גוזשטן שמופיע כאן, ששענז רוצה לתלות את התמונות של אורלי. הפועל פה בהקשר הזה הוא לתלות, אבל אני הבנתי שהוא משהו שהוא יותר כמו להרשות לפי המילון, לאפשר. האם זה נכון, האם זה לא, האם זה לתלות תמיד או לתלות רק בהקשר הזה. שני דברים נוספים שלא הבנתי, זה שני שימושים של סובייקטיב שלא הסתדרתי איתם. אחד זה שלגבר שהתחתן עם אורלי אסור להיות כך וכך. למה הצורה יתחתן היא בסובייקטיב? את זה לא הבנתי. ויש עוד משפט, ככה יותר גברים יוכלו לראות את אורלי. לראות, אני מבינה למה זה סובייקטיב, אחרי יוכלו לראות. אבל למה ככה יותר גברים יוכלו לראות את אורלי? למה יוכלו בסובייקטיב? יכול להיות שזה קשור לשימוש ב', שאני מודה שאני קצת מתקשה להבין אותו, מתי הוא מופיע. זאת אומרת, אני ידע לתרגם משפטים כאלה לדעתי, אבל אני לא ידע לבנות אותם, ככה אני מרגישה. אז זה לגבי שימוש ב' והקומיקס. מה עוד? אוקיי. התרגיל הזה היה טוב, וגרם לי להבין שיש לי איזה בלבלת משונה בין כמה פעלים חשובים. אז כתבתי לי אותם על כרטיסיות, את טוונסטן וחסטן, יכול, רוצה, וגם לקרוא ולכתוב. יש לי בלבול בהם, אז כתבתי לי אותם על כרטיסיות כדי להפסיק להתבלבל. אוקיי, אז ככה. השאלה הראשונה היא על משפט 3. טורקיה. פה אני מזהה את זה כפועל בהווה. אני מזהה את זה כפועל בהווה בגלל שיש פה מי ואז צורת קון. כלומר טורקיה מציעה. בפתרון כתוב שטורקיה הציעה, אז אני חושבת שיש טעות ושזה הווה. אוקיי, עכשיו ככה. בחלק של טוב אומר לך, שאלת אותי מה אני רוצה לעשות. טוב, אומר לך. אם זה השימוש של אז במובן זירוז עצמי סוג של, אז לא הבנתי את זה, כי באומר לך אני השתמשתי בעתיד רגיל, מגויים ולא בגויים. אז שוב, לא כל כך הבנתי למה צריך להשתמש פה בסובייקטיב. המשך המשפט, אני רוצה ללכת למסעדה סינית. התשובה, בערבית, אני תרגמתי ברסטורנה צ'יני, אז השתמשתי בפועל ואז בשם הפעולה, רפתן מיכוהם, ובתשובה יש מיכוהם ברום. השאלה אם גם התשובה שלי נכונה, אני מבינה למה התשובה הזאת נכונה, אבל השאלה אם גם אפשר היה להגיד את זה ככה, ואם לא אז למה לא. עכשיו לגבי משפט התנאי, אם אתה רוצה שנלך טוב, אם לא אז אני אלך. עשיתי כל הזמן טעות, זאת אומרת אני מבינה שרישה וסייפה של תנאי הם צריכות
להיות תמיד בסובייקטיב, אז לאורך כל התרגיל לא עשיתי את זה. ועשינו שיר כדי ללמד אותי את זה, עם האגר שדי, אז עכשיו אני אזכור את זה. ב-6, אתם אוהבים. אז התשובה ראיתי זה שומע דוסט דריד. אני עשיתי התתי את הפועל דוסט, ואז, כי למדנו שדוסט קרדן זה לאהוב. אתם אוהבים. השאלה אם גם אפשר לכתוב את זה ככה ולא רק כמו שכתוב בפטפס. מה עוד? אוקיי, בוא נלך. לבוא נלך אני הוספתי אקסטרה יוד לפני היוד מם. זה קשור לזה שאני מתבלבלת באם הוו הזאת היא ייצורית או תנועה. בגלל שלא צריך להוסיף עוד יוד אז היא ייצורית ולא תנועתית. זה קצת מבלבל וצריך לזכור את זה וגם דיברנו על זה בשיעור. מה עוד? ב-10 אולי תקבל את כל הכסף. אני עשיתי בהמיה פולרה ובתשובה יש תמאמה. אני חושבת ששניהם בסדר. מה עוד? כמו שכתבתי בפורום, לתרגיל של החוד אין את התשובה, אז אני אשמח לדעת. זהו, זאת הייתה היחידה ה-18. תודה תמר, ביי ביי.